עכשיו בגלל קורונה אי אפשר בדיוק לטייל מסביב לעולם, אבל אחרי הקורונה יהיה קל יותר מתמיד לבקר במקומות רחוקים ברחבי העולם, אבל עדיין מומלץ להיזהר מהמקומות המסוימים בגלל תנאים מסוכנים. לעומת זאת, המקומות האלה די אהובים על תיירים. אם אתם אחד מהאנשים שאוהבים לסכן את עצמם וללכת לאחד מהמקומות האלה, אתם צריכים לדעת מה הסיכונים שמצפים לכם. אז היום בסרטון נראה לכם את 10 היעדים הכי מסוכנים. אז אמרנו לכם כבר שאנחנו שומרים את הכי טוב לסוף? יאללה, בואו נתחיל. במקום העשירי, הר שואן. הר שואן נמצא בסין ומתנסה לגובה של 2154 מטר. אבל הגובה זה לא הדבר היחיד שמסוכן בהר הזה. על הר הזה יש שביל שהופך את המקום למסוכן יותר. ואם אתם שואלים למה, בגלל שיותר מ-100 אנשים נהרגים שם כל שנה מלפינות קטלניות, כדי להגיע לשביל צריך לעלות במדרגות מסוכנות בגובה של יותר מקילומטר. בשנים האחרונות, הממשלה סגרה חלקים מסוכנים ביותר של השביל, ואפילו בנתה רכבלים בשביל שאנשים לא יצטרכו לעלות על אותו השביל. אורך כל השביל הוא יותר מ2 קילומטר והוא מקיף את ההר כולו. ולמי שעדיין לא הבין, זה לא שהוא שביל רגיל. שביל ברוחב של 30 סנטימטר בלבד, בלי מעקה בטיחות ובלי כלום. אנשים אפילו אומרים שיותר כיף לעשות את זה בלילה בחושך מוחלט. לכם משהו כזה, אני לא יודע מה איתכם, אבל אני לא הייתי עושה את זה באף יום. בטח שלא חשוך גם. במקום התשיעי, הגשר התלוי חוסייני. הגשר הזה נמצא בפקיסטן והוא בגובה של 100 מטר ובאורך של 170 מטר. תושבים העניים בכפר חוסייני שבפקיסטן חיפשו דרך ללכת מעל האגם ולכן הם בנו את הגשר. הגשר עשוי לוחות עץ ישנים שכבר נפלו עם השנים, ואת הגשר אף אחד לא ישפץ ולכן הוא הפך לגשר הכי מסוכן בעולם. בגלל שרוב הקרשים נפלו יש מרחק רב בין קרש לקרש, ככה שממש אפשר לראות מה יש מתחתיכם. הדבר היחיד שאיכשהו מחזיק את הגשר זה חבלים העבים שאיתם בנו את הגשר. במקום השמיני, טרולונגה. טרולונגה מגיע מהמילה טרול והוא סלע תלוי באוויר בגובה 700 מטר. הסלע נמצא באחד מהצוקים עם הנוף הכי מרהיב בנורווגיה. אחד מכמה יעדים תיירותיים הפופולריים ביותר. בשביל להגיע לסלע צריך לעבור דרך לא קלה ומפותלת שלוקחת 10 שעות. אבל בסופו של דבר אתם תגיעו לאחד המקומות הכי מגניבים בעולם לפי דעתי. בטרולונגה לא קרו כל כך הרבה מקרי מוות, אבל בשנת 2016 אישה בת 26 נפלה למותה. במקום השביעי, מסלול השמיים, צעד לתוך החלל. אוקיי, זה אחד הדברים שאני חייב לנסות. מסלול השמיים היא אטרקציה תיירותית שנמצאת באירופה, והיא האטרקציה הכי גבוהה באירופה. הדבר הכי מגניב פה זה שאתם נכנסים לתוך חדר עם רצפה זכוכית בגובה של 3,800 מטר מעל האדמה. ואם אתם חושבים שהדבר הזה לא כזה מסוכן, חכו שתשמעו עד מה שהוא עושה לאנשים. ובגלל הגובה הרב והאוויר הדליל, אנשים מרגישים סחרחורת, בחילות, והרבה אנשים התעטפו שם שהם ראו מה נמצא מתחתיהם. במחשבה שנייה, לא, אני לא חושב שזה רעיון טוב. במקום השישי, בריכת השטן. כמה רחוק אתם הייתם הולכים בשביל עוד תמונה מטורפת באינסטגרם? הייתם מסוגלים לעמוד על קצה של מפה בגובה 108 מטר? הטבע נותן לנו דברים מפחידים כמו הבריכה הבאה ברשימה שלנו. לבריכה הזאת קוראים בריכת השען, והיא ממוקמת בקצה של מפה לויקטוריה. אחד מהמפלים הכי גדולים בעולם. הבריכה ממוקמת בדיוק בתחילת המפל שמעביר 500 מיליון ליטר מים בדקה. שתיכנסו בטח תרצו לקחת תמונה שלכם, אבל אל תיכנסו בלי מדריך. הם אלה שיודעים איך להיכנס ולצאת בבטחה. במקום החמישי, שרק בלטון. באמת שאני לא יודע אם אמרתי את זה נכון, אז אל תרגו אותי אם טעיתי. שרק בלטון היא האבן הכי מסוכנת בעולם וממוקמת בנורווגיה. הסלע נמצא על הר שרק והוא הר במערב נורווגיה, המתנסה ל-1100 מטר מעל פני הים. על ההר קיים סלע עגול ענק בשם שרק בלטון, אשר תקוע בבק קצר בר בגובה 1000 מטר, ישר מעל האדמה. מטיילים רבים אשר מגיעים למקום בוחרים לעמוד ליד הסלע לצורך תמונה, אבל עדיין מטיילים רבים לא עולים על הסלע מתוך חשש לחייהם. תרשמו לנו בתגובות אם אתם הייתם עולים על האבן הזאת. במקום הרביעי, ויריקה. הר הגעש ויריקה הוא הר געש פעיל, הממוקם בצ'ילה. הרבה תיירים מצטלמים מעל לבא מבעבעת. הר בגובה 2874 מטרים, הוא הר אחד מהרי געש הכי פעילים בצ'ילה. ההתפרצויות המשמעותיות העיקרות של הר געש היה במאה ה-20, נרשמו בשנים 1964, 1948, 1971, ובהתפרצות של 1948 מצאו את מותם כ-100 בני אדם. בשנת 1964 גפתה 22 קורבנות והחריבה את העיירה השלמה. האסון החמור ביותר היה בשנת 1971 בהתפרצות של הר געש. כתוצאה מההתפרצות נמסו גרחונים בראש ההר והתמוססות גרמה ללבה להרוס כפרים שלמים. 200 איש נהרגו, עשרות אלפים פונו מבתיהם. ולאחר שעשן סמיך כיסה את האזור במשך זמן רב, התפרצויות קטנות יותר מתרחשות בתדירות גבוהה, מה שאפשר לתיירים לבוא ולראות לבה. במקום השלישי,
דרך היונגס. דרך היונגס או דרך המוות היא דרך באורך 80 קילומטר מקשרת בין לפס לקוריקו. הדרך ידועה כמסוכנת ביותר והוכרזה ב-1995 כדרך המסוכנת ביותר בעולם. לפי הערכה נהרגים בה בין 200 ל-300 מטלים מדי שנה. בדרך הזאת לצערנו הרב גם נהרגו 13 ישראלים. היד מושך אליו הרבה רוכבי אופניים ובגלל הירידה מטורפת באורך של 68 קילומטר ועד עכשיו כבר 25,000 רוכבי אופניים הגיעו למקום. מתוכם 14 רוכבים נהרגו. במקום השני, שינה בגובה של 2,000 מטר. מי לא היה רוצה לישון בגובה של 2,000 מטר מעל האדמה, מחובר רק לכמה חוטים קטנים. הטיפוס הזה יכול להימשך שבועות ארוכים, ועל החוקרים להקים אוהלים על קצה צוג מפלצתי כדי לתפוס מנוחה נחוצה. כמות שאתם רואים עכשיו צולמו על ידי צלם הרפתקאות, גורדון ווילצ'י, בן 57, שמסכן את חייו כדי לצלם את זה. אנשים שהיו שם אמרו שהצוג היה כל כך תלול שזה הרגיש כאילו לטפס על חומה ענקית. שנייה אחת. זה רק אותי מעניין איך הם הגיעו לשם ואיך הם תלו את האוהל הזה. לפני שנגיע למקום הראשון, רק 15% מכם רשומים. אז אם אתם כבר צופים בסרטון, תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שעולה. ועל הדרך תרשמו לנו מה המקום האהוב עליכם ובואו נמשיך ישר למקום הראשון. במקום הראשון, אל קמיננטו דל ריי. אל קמיננטו דל ריי, או בשמו די מוזר שבשביל הקטן של המלך הוא שביל הליכה, מוצמד לאורך קירותו התלולים של ערוץ צר במחוז מלגה, פרד. השם נגזר משמו המקורי של קמינו דל ריי, מסלול המלך, שבשביל ההליכה התפרק והסגור בחלקו במשך למעלה מעשור. אחר 4 שנים של תיקונים ושיפוצים רחבים, שביל ההליכה נפתח מחדש בשנת 2015. הוא נודע בעבר כשביל המסוכן ביותר בעולם, עקבות 5 הרוגים בשנת 1999 לשנת 2000. מקווים שנהנתם, עד כאן, טופ 10.